בואו נדבר על Web Scrapping. Web Scrapping זה הוצאת אינפורמציה מדפי ווב בצורה אוטומטית. יש מגוון של כלים לעשות את זה, בפייתון גם. הכלים מבוססים על שיטות שונות. כלי שהיה פופולרי, שעדיין פופולרי, זה Beautiful Soup. הוא עובד טוב עם דפי HTML סטטיים, וזה יופי של דבר, אבל בשנים האחרונות רוב דפי ה-HTML הם מסוג SPA, כמו דפים שעשויים בדש או בסטרימליט, וביוטיפול סופ לא מתפקד טוב בתנאים האלה. אותו דבר עם סלניום, יש גם סלניום בפייתון, שגם הוא באופן אישי חוויתי איתו קשיים בטיפול בדפי ווב מסוג SPA. מה שנותר לנו זה לעשות ווב סקראפינג לאינפורמציה שבעלי הדפים רוצים שאנחנו נוציא. הם מכינים אותם במיוחד בשבילנו. הם מכינים את האינפורמציה בצורה של JSON, מה שנקרא REST API, ואת האינפורמציה הזאת אנחנו בתור מפתחים יכולים להוציא. ובזה יתמקד השיעור. אנחנו נעבוד עם האתר של נאסא. שלב ראשון אתם ניגשים לכתובת API NASA.gov, אתם כותבים נאסא בגוגל והוא מביא אתכם לשם, ואתם ממלאים את הטופס הזה, Generate API Key, First Name, Last Name, Email, ולוחצים על Sign Up, ותוך כמה שניות אתם מקבלים את ה-API Key. ואיתו אתם יכולים לעבוד, בלעדיו לא תוכלו לעשות את המעבדה הזאת. אחרי שיש לכם את ה-API key, אז בואו נראה מה יש לאתר של נאסא לתת לנו, להציע לנו. אז יש לנו פה מלא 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 ממשקים, ואנחנו נשתמש בממשק הראשון שנקרא Astronomy Picture of the Day. שככה הוא נראה, Astronomy Picture of the Day, וכל יום נאסא מוציאה תמונה של היום, ואנחנו בשביל לקבל את התמונה הזאת בתור מפתחים, אנחנו צריכים לעשות את הדבר הבא, לכתוב ב-request, דרך ה-package request, request get, ולתת את הכתובת הזאת, ופה לשים את הקי שאנחנו קיבלנו, ואנחנו נקבל את התמונה. אם אני לוחץ על זה למשל, אז אנחנו לא נקבל את התמונה ישירות, אלא נקבל פה אובייקט JSON. אובייקט JSON, JSON זה בפייתון הוא מתבטא בתור מילון או אוסף מילונים, פה זה מילון אחד, יש פה את הדייט, שזה הדייט של היום. אצלנו התוכנה, כל לחיצה על כפתור תשנה את הדייט, בואו נראה לכם. הנה, ברגע שאני לוחץ על Next Picture, אז אני אקבל את התמונה הבאה. Next Picture, את התמונה הבאה. וכן הלאה. אקבל כל פעם את התמונה של יום לפני. זה יכול להיות או תמונה או סרט. לוחץ על Next Picture. וכן הלאה, הבנתם את העיקרון. אני יכול להסתיר את ה-explanation, ואני יכול להפעיל את ה-explanation. יפה. עכשיו, מי שרוצה לאתגר את עצמו, יכול להתחיל לכתוב את היישום. מי שנתקע, יכול להשתמש בקובץ העזר במודל, ומי שגם קובץ העזר לא עוזר לו, אז שימשיך לראות את הסרט. כל השאר שיחבו את הסרט, ואם הם יתקעו, אז יחזרו אליו באותו מקום שהפסיקו. אז בואו נראה את ההסבר לקוד. אנחנו עובדים עם סטרימליט, אתם מכירים ואוהבים אותו. אז קודם כל אני שם פה את כתובת הבסיס, כמו שהראיתי לכם קודם. פה זה הקי שלי, אל תשתמשו בו כי אחרת אני אוכל אותה.
פה סטרימליט מגדיר אוסף של קאש, אוסף של קאש, פונקציות קאש שאני אעבור עליהם אחרי זה, ובעצם ברגע שאני מפעיל את התוכנה היא מתחילה מפה. עכשיו להפעיל את התוכנה זאת אומרת שברגע שהמשתמש לוחץ לי על הכפתור, אפילו אם אני הולך פה לאתר, ברגע שהמשתמש לוחץ על הכפתור זה נקרא להפעיל את התוכנה. הקוד רץ ברגע שאני מפעיל את הכפתור הזה, הוא רץ מחדש, כל פעם מחדש, מההתחלה. גם ברגע שאני לוחץ פה על ה-explanation, הוא רץ מחדש. אז בואו נראה איך זה עובד. אז קודם כל, בגלל מה שאמרתי לכם קודם, שהקוד כל פעם מתחיל לרוץ מחדש על כל... על כל פעולה של המשתמש, אני צריך ליצור פה איזה מנגנון שיעזור לי לשמור את הסטייט, את הסטייט של את המצב, את המצב העכשווי של התוכנה. זאת אומרת, אם אני רוצה שכל לחיצה אני אשלח פה בדייט, אתם רואים פה כל לחיצה בדייט אני אשלח פה את התאריך של יום קודם, יכולים לראות את זה פה, הנה דייט, 30 לשביעי, 31 לשביעי, עכשיו פה זה, איפה זה, copyright date, 30 לשביעי, 31 לשביעי, ופה זה 1 לשמיני, אתם רואים כל פעם הדייט הוא מתקדם באחד, זאת אומרת הוא נסוג באחד על כל לחיצה של הכפתור. אז אני צריך איזשהו מנגנון שישמור לי את מספר הלחיצות. אני עושה את זה בצורה מאוד לא אלגנטית, כאשר אני בקש מגדיר ליסט, ופה בליסט הזה אני כל פעם שאני לוחץ על הכפתור אני מוסיף לו אחד, ומספר הלחיצות אני הוא מוגדר בתור האורך של אותו ליסט, ואז אני בונה את הדייט, אני בונה את הדייט, שזה get date, הפונקציה הזאת שאני שומר אותה בקש פה, אני בונה את זה בצורה של, אני עכשיו לוקח את הדייט של היום, ואני מחסיר ממנו time data של days amount, amount אמרנו שזה מספר האחדים בתוך הליסט, וככה אני כל פעם מגיע לתאריך שאני רוצה. פה אני בונה את המחוזת של התאריך. את זה אתם לא צריכים לכתוב בקוד, זה רק בשביל להראות לכם. שנייה, בעברית כנראה. אוקיי. זה רק בשביל להראות לכם את מה התוצאה של הג'סון. אבל פה אני מקבל את אובייקט הג'סון. כאשר אני מפעיל את get data, get data פה אני לוקח את request, עם החבילה request אני מבקש את האובייקט שלי, ואז אני אומר לפייתון שזה JSON, והיא הופכת את זה לדיקשנרי של פייתון, וככה אני יכול לעבוד עם זה בתור דיקשנרי של פייתון. ועכשיו יש לי פה מילון או אוסף מילונים שקיבלתי, במקרה שלנו זה מילון אחד כי ראינו את זה כבר. עכשיו, פה אני מפעיל את ה-checkbox explanation. אם ה-explanation מסומן, אז אני כותב את זה בסטרימליט, אם ה-explanation מסומן, הנה אני מסמן אותו, ואז אני כותב פה את ה-explanation. ה-explanation נכתב. ברגע שאני לא מסמן אותו, אז ה-explanation נמחק. פה מכיוון שהתמונה של היום יכולה להיות או תמונה או סרט, אז אני צריך שהתוכנה תדע על זה. אז אני לוקח את אני מחפש את הסיומת של הערך של המפתח של URL, אם זה סיומת של JPG או PNG אני מציג את זה בתור image, אם זה סיומת של וידאו אני מציג את זה בתור וידאו, ולסיכום אני מוסיף אחד
לליסט שלי, כדי שאני אוכל כל פעם לשנות את האורך, להגדיל אותו באחד על כל לחיצה של הכפתור. זהו זה. להתראות בווידאו הבא.